שיטת מגע ספורטיבי הינה המפתח לאורח חיים בריא אמיתי. שלום, אני תמר בן דוד, מפתחת שיטת המגע הספורטיבי. בסדרת הסרטונים הזו נגלה יחד כיצד לשמור על גופכם בריא וחזק לאורך זמן. האם הרמתם משקולות? האם חיזקתם את שרירי הידיים והזרועות בעיצוב וחיטוב? בטח קרה לכם שהרגשתם את שרירי הזרועות והכתפיים מקובצים וכואבים. בסדרת הסרטונים הזו נגלה יחד כיצד לשמור על גופכם בריא וחזק לאורך זמן. כיצד להימנע מפציעות ודלקות וכאבים מיותרים. שותפתי ורד תדגים בפניכם את התרגילים לשחרור וחיזוק פלג גוף עליון. אנחנו נבצע את התרגול בזריזות, אך אני מבקשת מכם שבבית תיקחו את הזמן ותישארו במתיחה לפחות 30 שניות, אחרת זה לא יהיה אפקטיבי. נתחיל בנשימה עמוקה ומתיחה של כל הגוף כלפי מעלה, נשימה מהאף והוצאת הנשיפה דרך הפה. נתחיל בסיבובי כתפיים לאחור וסיבובים לפנים. נשלב את כפות הידיים ונסובב בעדינות מצד לצד. נמתח את גף כף היד ונעשה קלות. נרים את הידיים ל-90 מעלות ונשלב את כפות הידיים, פיסוק קל, בטן הסופה, ובעיגולים קטנים נסובב את הידיים לצד אחד עד להגדלת טווח התנועה. לא לשכוח לעבוד עם נשימות. נרגיש את השחרור בכתפיים, בשכמות ובחגורת הכתפיים. כשנגיע לסיבוב הגדול, נחליף בין כפות הידיים ונסובב את הידיים לצד השני ממעגלים גדולים לקטנים. כשנגיע ל-90 מעלות, להישאר שם ובעדינות לעשות מעגלים קטנים של הצוואר לצד אחד. לא לשכוח לנשום. לאחר מכן לעבור לצד שני. נשחרר את כפות הידיים, ננער אותם. נרים את הידיים ל-90 מעלות ונמתח אחורה בתנועות עדינות. תרגישו את הפתיחה בבית החזה, בשכמות. כשאתם מרגישים שהגדלתם את טווח התנועה, נחבק את בית החזה, כאשר כפות הידיים יתקרבו כמה שניתן לשכמות. ניתן לנוע מצד לצד בעדינות. תרגיל אחרון להיום, לקוח מהשיאצו ונקרא מרידיאן ריאות מעי גס. נשלב אצבע באצבע ונמתח את הידיים אחורה בנשימה עמוקה. תרגישו את הפתיחה בבית החזה, פיסוק קל, בטן הסופה, לאט ובעדינות, חוליה אחר חוליה, לרדת למטה. כאשר הידיים עולות למעלה ונמתחות, ברכיים ישרות. תרגישו את המתיחה בכתפיים, בגב התחתון, בשריר הערך האחורית ואפילו בתאומים. השתדלו להישאר במנח כמה דקות, לנשום עמוק, ובכל נשיפה להגדיל את טווח התנועה. לעלות בחזרה לאט לאט, חוליה אחרי חוליה, ולשחרר את כפות הידיים. תרגישו את האנרגיה זורמת בכפות הידיים ובמרידיאן העובר בכל הגוף. כשאנו פעילים ספורטיבית, אנחנו מחזקים את שרירי הכתפיים, השכמות, הצוואר, אבל הרבה פעמים גם שוכחים לשחרר אותם. אנחנו צוברים המון עומס, מתח ולחץ פיזי ומנטלי על אזור של חגורת הכתפיים. התרגילים שאני מציעה לכם נועדו לשחרר את העומס מחגורת הכתפיים. בסרטון מספר 2 נמשיך לעבוד על פלג גוף עליון ונוסיף תרגילים לשחרור גב עליון וגב תחתון לשחיינים שביניכם. אני מקווה שתצטרפו אליי. איך הרגשתם? האם הכתפיים רפויות? שתפו אותי כאן בחלון למטה. להתראות!